מכתב מקדים לקורות חיים, כן או לא? בואו נדבר על זה. אין לנו תשובה חד משמעית בנושא הזה, אבל אני רוצה להגיד לכם את דעתי בעניין. קורות חיים טובים ושיווקיים אמורים לדבר בעד עצמם. זה כמו שאתם לא אוכלים קריך לפני שאתם הולכים למסעדה טובה, נכון? אנחנו לא רוצים להתמלא לפני. אז גם כאן בקורות חיים, כל מילה שהיא מדודה וטובה שנמצאת שם, מייתרת את המילים הבאות אחריה. תחשבו על זה, פעם הבאה שאתם מסתכלים על קורות החיים שלכם.